מפורסם מהעמק, איך הוא שמע את המקלל, לא נעים להגיד את המילה שהוא זיין את הבת של מישהו אחר שם, הוא אומר איך הידרדרנו ככה ואיך הידרדרנו, ומפה מתחילה מערכת יחסים של שני דורות בתוך הקיבוץ, שדור שני בעצם מקונן על הדור הראשון שלא קיבל אותם יפה, והדור השלישי כבר לא במעמד של בני העלייה השנייה, והרבה עוזבים, הרבה נוטשים, הרבה מתאבדים, וזה הדיסטופיה שמאיר שלו אמר, חבר'ה, בואו לא נתעלם, זה כבר קרה אז. אבל בואו נלך ליותר מודרני. הוא כבר מדבר על פרישה ועזיבה, אני מדברת עכשיו על יונתן גפן. אז מה זה הבלדה לא עוזב הקיבוץ? אתם יודעים, השיר היפה שהוא חיבר, ששר אותו מירי אלוני, בדרך אל, בדרך אל, בדרך עם כל ההולכים, מה שבעצם אין. זה על עזיבת הקיבוץ נטו. יונתן גפן כבר מייצג דור של עזיבה, של נטישה. רגע. ירידה כדור. וירידה. ובזה רציתי לסיים בעצם, תראו איך זה מתקשר כל הנושא של האדמה לכל הנושא של ההגירה ושל העזיבה ושל הנטישה. יותר מזה, יונתן גפן גם חיבר שיר עוד אחד מאוד יפה על פייר ונטשה. מי זה? אתם יודעים מה? אני אשמיע לכם את השיר הזה שנייה. אם אנחנו כבר פה... יאללה, אבל לסיכום, כי אנחנו לא מסיימים לפני. מה יש לכם? רק שתיים. שיר בטח.